אני החייל גלעד, בן נועם שליט, הכלוא אצל כתב אל שהיד עזדין אל קסם. אמא ואבא, אחותי ואחי, חבריי בצהל, אני מוסר לכם מתוך הכלא דרישת שלום ואת געגועי לכולכם. עברה עליי שנה שלמה בתוך הכלא, ועדיין מצבי הבריאותי מדרדר, ואני חייב לאשפוז ממושך בבית חולים. אני מצטער לחוסר ההתעניינות של הממשלה הישראלית וצהל בעניין שלי, והיא הענותם לדרישות כתב אל קסם. גלעד שליט.